כן. יעקב שואל, איך ממשיכים את האורות? התשובה היא, מעוררים השתוקקות על ידי כך שמפגישים את עצמנו עם רצונות גדולים, עם אורות של רצונות גדולים טרם קבלתם. באופן פרקטי, נחשפים לצורות הנאה שהן גדולות מאוד, שנוגעות בנקודה הפרטית שלנו. ככה מעוררים את האורות, ככה ממשיכים אורות. יש שעושים את זה בדרך של תאומה, רק לקבל לעצמם. יש כאלה שמבינים שלעורר רצונות גדולים כאלה, במקום של, לא של קדושה, זה בהכרח יביא לתאומה. דהיינו, יש הרבה רצונות שאדם יכול לעורר שהם רצונות חזקים. אפשר להסתובב במקום, למשל, לא צנוע, או להסתובב במקום רעיוני של מחשבות לא טובות, בצורה של קריאת ספרים, ראיית סרטים, ראיית טלוויזיה וכדומה, וזה מעורר רצונות גדולים. אבל אם זה במקום שלא של קדושה, אז גם נלך ונצרוך אותם שלא בקדושה. כל הצריכה שלהם היא רק אם אנחנו מקדישים את ההנאה הזאת לקשר עם הבורא, או לאהבת הזולת וכו', או למסגרות של קדושה שבנינו לעצמנו. אבל אם לא, אז כל ההשתוקקות שאנחנו ממשיכים, שזה נקרא בחוכמה אור הבשג, אור שבא מצמצום א', שבא לעורר את הרצונות הגדולים ולהעלות את האחפ, את הרצונות לקבל חזרה למדרגה. אז אם הם יתעוררו במקום לא נכון, אז זה דבר לא טוב. אבל במקום של קדושה, למשל, בזוגיות, במשפחה, בסעודת חברים, בלימוד התורה, צריך לעורר את ההשתוקקויות האלה. חשוב לעורר את ההשתוקקויות האלה, כי חשוב לקבל הנאה בדרך של קדושה. וזו חסידות. ולכן צריך לעורר את הרצונות הגדולים במקום של קדושה, ובמקום של תומה צריך להיזהר. התעוררו את הרצונות על ידי חשיפה של הרצון לתענוגות שהם יותר גדולים. איך? על ידי גירוי של הרצון. גירוי תמיד בא על ידי כך שאני מקבל חלק מהדבר על ידי ראייה או שמיעה. ראייה, שמיעה וריח, או מחשבה, או הרהור בדבר, מביאים לנו את הדבר באופן חלקי, כדי לגרות את הדבר השלם, שהדבר השלם נקרא גוף. דהיינו כלי מעשה, שאני לא רואה לוקח את הדבר שיהיה.